שלום לכולם. אני נמצאת במקלחון הקטן שלי. אני בת 75, וכמובן, כמו רבים, נשים טובים, סובלת מהתקפות של הקור, בייחוד אם אני יושבת ולא עושה דבר. אז אני כבר כמה שנים, אני מצאתי לי פתרון שפשוט מחזיק אותי כל החורף בריאה. לפני כן הייתי פשוט מגיעה עד נטילת אנטיביוטיקה בגלל התקררות. אז פן הוא קבוע נמצא במקלחון. הוא גם נמצא בעוד מקום, אבל זה בסרטון אחר. אם קר לי, ממש קר, ואצלנו בגלל הלחות הגבוהה זה מאוד מורגש. אז אני מכוונת חום טוב, לא כל כך חם, ואז אני מדליקה ומכוונת את זה. זאת אומרת, הרעיון הוא מובן, נכון? כמובן שכמו שאמרתי, את גובה של חום אפשר לכוון. וזה פשוט מחזיק אותי בריאה כל החורף. לא לתת לגוף להתקרר. זה פשוט. וחבל שלא עשיתי סרטון על זה לפני. רק היום נפל לי האסימון שהטכנולוגיה שלנו מאפשרת להתחלק עם כל מיני רעיונות. הרי אני לקחת הרבה רעיונות מאינטרנט. אז אני מאחלת לכולם חורף נעים, חם ובריא. כל טוב.